קודם כל, חשוב כאילו שנבין את התחומים שבתוכם אנחנו מדברים. אנחנו התחלנו לעבוד בג'סי כהן מתוך הזמנה של עיריית חולון. בעצם עיריית חולון קראה לנו לבוא לעבוד שם, וברור שהקונטקסט הוא קונטקסט של שינוי. עכשיו אני אומר שינוי. המרכז. כן, כן. המרכז לא מאוד דיגיטלית, היה ב... כן, אבל לא בג'סי. לא בג'סי. אנחנו עברנו לג'סי ביולי האחרון. כן. ובעצם הוזמנו על ידי עירייה לעבוד בג'סי כהן בתחילת 2010. והקונטקסט הוא אומר שינוי, כשמאוד מאוד לא ברור מה זה אומר שינוי. זאת אומרת, ברור לגמרי, וצריך להגיד את זה בצורה ברורה, שאנחנו סוג של כלי. אוקיי? יש בעיה, ויש כל מיני פתרונות, ואחד מהפתרונות זה לשים שם מרכז אומנות. עכשיו, אפשר לשאול את כל השאלות, האם זה פתרון טוב, מה זה בכלל אומר, זאת אומרת, מה התפקיד שלך, מה אתה יכול לעשות בסיטואציה כזאת, אבל זה ברור שהקונטקסט הוא שינוי, וצריך לזכור שאנחנו מדברים על מרכז לאומנות עכשווית, זאת אומרת שכשאנחנו בכלל מדברים על מושגים של שינוי, תמיד צריך, אני חושב שזה צריך לזכור, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד צנועים, זאת אומרת, אנחנו מתעסקים באומנות, והיכולת לייצר תהליכים של שינוי, והיכולת לפעולה היא מתוך הגבולות והמגבלות האלה, שיש לזה יתרונות, יש לזה גם חסכונות. ויש כאן גם שאלה מאוד מאוד גדולה של פער ציפיות, זאת אומרת, ברגע שאתה נמצא שם בשליחות, אני בכוונה מקצין את המונחים שאני משתמש בהם, אבל בבסיס הם נכונים. זאת אומרת, ברגע שאני נמצא שם בשליחות של עיריית חולון, אז ברור שלעיריית חולון יש סוג מסוים של ציפיות לגבי מה שאתה תייצר. לתושבים, ברגע שאתה בא לשכונה ואתה אומר, אנחנו מרכז אומנות, יש סוג גם כן של ציפיות שהוא אחר. לאומנים שאתה עובד איתם, יש גם כן סוג של ציפיות. זאת אומרת, אתה נמצא בתוך איזשהו מערך של ציפיות שהם בהרבה מאוד מקרים עומדים בסתירה, ובכלל צריך לשאול את השאלות הבסיסיות ביותר, באמת מה אפשר לעשות, מה האחריות. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות בתוך הסיטואציה הזאת, היא קודם כל להמשיך משהו שהמרכז תמיד עשה, וזה ללמוד, אנחנו קוראים לזה ללמוד לצדדים. זאת אומרת, לא כך להסתכל גם, אבל לא רק להסתכל על ההיסטוריה, נגיד, של social practice באומנות, אלא לנסות להסתכל לצדדים ולראות איפה יש מקומות עם הקשרים דומים, עם סיטואציות דומות למה שקורה בשכונת ג'סי כהן, ולנסות לייצר את הקשרים עם המקומות האלה, עם מרכזי אומנות כאלה, כדי ללמוד אחד מהשני. זאת אומרת, להסתכל על הזמן העכשווי, אבל להסתכל לצדדים. ודבר נוסף זה איזושהי הבנה שהגיעה בשלב די מוקדם, והיא אומרת שבאמת אם אנחנו מדברים על שינוי, אנחנו לא יכולים לעשות שינוי לבד. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לפעול בבידוד כאומנים, כאוצרים, כמרכז לאומנות, אלא אנחנו חייבים לייצר בריתות. והבריתות האלה אמורות להקים איזה סוג של רשת, שהיא בבסיס של הרשת שקיימת בתוך השכונה, והיא משתפת דיסציפלינות אחרות, שדות ידע אחרים, ובשכונה. זה הייתה בחירה? הציעו לכם את זה כהצעה, כדי הבחירה, או שזה... זה כמובן, זאת אומרת, אף אחד לא היה מכריח אותנו לעשות את הדבר הזה, אבל זה הייתה הצעה. אנחנו, זאת אומרת, זה לא היה איזו התלבטות, מבחינתנו זה היה משהו שרצינו לעשות. זאת אומרת, האפשרות להתחבר עם שדות ידע אחרים שנמצאים בתוך השכונה הזאת ולעבוד איתם, זאת אומרת, לא לעבוד רק עם התושבים ולא לייצר את המערך הזה שאומר, כמו שמאיר תיאר את זה, וזה תמיד נמצא שם, זאת אומרת, זה משהו שצריך להתמודד איתו, שהאומנים, מרכז האומנות מגיע מבחוץ והוא חיצוני לשכונה, ועכשיו הוא מתחיל לעשות את הפעולה שלו, אלא נעשות מבלי שמתעלמים מהמצב הבסיסי הזה, לנסות לעבוד איתו, ואחת הדרכים היא להבין שלא עובדים לבד, שאנחנו אף פעם לא לבד. ואנחנו עובדים עם התושבים, ואנחנו עובדים עם העובדים הסוציאליים שנמצאים בשכונה, ואנחנו עובדים עם המורים שנמצאים בשכונה, ואנחנו עובדים עם השומר הצעיר שנמצא בשכונה, ועם כל השותפים האחרים האלה. והעבודה הזאת, וזה לדעתי האתגר, צריכה להיות רצופה
והיא צריכה להיות דו-כיוונית. זאת אומרת, היא לא צריכה להיות איזושהי תשתית שמאפשרת לאומנים ולאומנות לקבל את הגישה היותר חלקה לתוך השכונה, כדי שהם יוכלו לעשות את עבודת האומנות שלהם, אלא היא צריכה להיות כזאת שעובדת לשני הכיוונים, כלומר שהיא גם תורמת לשותפים. זאת אומרת שהנוכחות של האומנים בשאיפה והנוכחות שלנו, הם תורמת גם לשותפים האחרים. וזה אומר שהתהליכים שאתה עושה בשכונה, שהם מגיעים גם עד לתהליכי עוצרות, שהם תהליכי עוצרות שמסתיימים בתערוכה, אבל לא רק, כל סוג של פעולה, פתאום נפתח לאינפוט שהוא לא מה שנקרא מקצועי. זאת אומרת, אנחנו צריכים קצת לוותר על הגבולות האלה של התהרנות המקצועית, שאומרים, אוקיי, אני לא מתפשר על העקרונות שלי בתור עוצר, או אני לא מתפשר על העקרונות שלי בתור אמן, ואנחנו יודעים שזה קשה, כי אנחנו יודעים שכשמדברים על אומנות בשכונה, אנחנו ישר הולכים לכיוונים האלה של אומנות מתנסית, ושזה לא אומנות, זה משהו אחר וכו' וכו'. ולמעשה המושג הזה של אומנות קהילתית נזרק נורא בקלות, אבל למעשה האומנות והקהילה לא מסתדרות בכלל, אוקיי? האומנות רואה בקהילה איום על בוא נאמר, המקצועיות שלה, והקהילה רואה באומנות הרבה מאוד מקרים סוג של בזבוז זמן, ובעיקר בזבוז של תקציב, אוקיי, שיכול היה ללכת לדברים הרבה הרבה יותר פרקטיים. ואת החשדנות הזאת צריך להתגבר עליה, צריך לייצר את הערוצים ואת השפה המשותפת שתאפשר להבין איך אפשר לעבוד ביחד, כי בסופו של דבר כשאנחנו מדברים על שינוי, כמו שאמרתי קודם, הוא לא יכול לעשות לבד. ולדיסציפלינות האחרות יש המון המון חשיבות בתהליכים של שינוי. עכשיו, זאת אומרת, זה איזשהו עיקרון בסיס. העיקרון בסיס הזה אומר שאתה מייצר תשתית של דיאלוג שוטף, ואנחנו במרכז אחת לכמה שבועות עושים מה שאנחנו קוראים לזה פורום של ג'סי, מאיר השתתף בו הרבה פעמים, ומנסים לכנס את כל מי שיכול להיות למה שנקרא שיחות עדכון, שבעצם מדברים ומבינים מה קורה בשכונה. ובעצם מנסים לחזק את התשתית החברתית התרבותית שקיימת שם, את הנטוורק המקומי. ואני חושב שבסיכומו של דבר, מעבר לכל פרויקט שנולד, ואני אראה לכם עוד מעט כל מיני דוגמאות, אני חושב שהכוח הגדול ביותר, או התרומה הגדולה ביותר, שבסופו של דבר אנחנו כמרכז אומנות, יכולים לתת לתוך סיטואציה כזאת, זה בדיוק הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו, היתרון היחסי שלנו לעומת מחלקת רווחה, מחלקת חינוך וכו' וכו', הוא שאנחנו לא באים עם פרוגרמה ברורה, אנחנו לא באים עם מתודה ברורה, אנחנו לא באים עם מסגרת של שעות ברורה, אנחנו יכולים לייצר את המרחב הזה, שנקרא לו מרחב אקס-דיסציפלינרי, או זמן, שבו כל הדיסציפלינות האלה נפגשות ומדברות. זה תשתית שלא הייתה קיימת קודם, לא, ורק בעצם מרכז לאומנות, בגלל התשטוש הזה של המטרות, כי אף אחד באמת לא יודע מה אתה אמור לעשות שם, כשאתה בא לשם בתור אומן. זה לגמרי פרוץ, זה לגמרי פתוח לתהליכים שקורים תוך כדי. זאת אומרת, מאיר הוא דוגמה קלאסית לזה, זאת אומרת, מאיר עבד בשכונה שנתיים, התחיל עם רעיון אחד, זה נגמר באלף ואחד דברים אחרים שלא היו קשורים, וזה בדיוק מה ש... אנחנו יכולים לאפשר, ונגיד השותפים לא יכולים לאפשר, וזה היתרון היחסי. עכשיו, דבר נוסף, שבעיניי הנוכחות בשכונה צריכה לאפשר, קשורה באמת להסתכלות הזאת לרוחב, והיא קשורה לאיזושהי הבנה שאני חושב שאנחנו, ככל שאנחנו עובדים יותר בשכונה, היא נהיית יותר ויותר חדה, וזה שאומנות קהילתית, אולי בניגוד למה שמקובל לחשוב, בעיניי היא היום האומנות האוניברסלית ביותר שקיימת. זאת אומרת, למרות שהיא מתעסקת בקהילות ספציפיות, וכשאתה נמצא במקום כמו ג'סי כהן, כמו בכל שכונה אחרת, ומי שאי פעם עשה סוג כזה של פרויקט יודע את זה, שאתה נגרר מהר מאוד לנושאים מאוד מאוד ספציפיים ומאוד מקומיים, ואתה מרגיש שאתה מתעסק בדברים נורא מקומיים, צריך לזכור שג'סי כהן, כמו הרבה שכונות אחרות, התהליכים שעוברים עליה והבעיות שיש בתוכה, הם תוצאה של תהליכים שהם בהרבה מאוד מקרים תהליכים גלובליים, והם קורים גם ברמה הארצית וגם ברמה הגלובלית, ולכן
הכלים שאומנים משתמשים בהם בשכונות כאלה, בכל מיני מקומות בעולם, הרבה מאוד פעמים יהיו דומים, ובטח ובטח שיש מה ללמוד. זאת אומרת, בטח ובטח שיש טעם, ה-case study של ג'סי כהן הוא ייחודי, אבל הוא גם אוניברסלי באותה עת, ואז יש ניסיון בעצם, וזה עוד משהו שהמוסד האומנותי, או העבודה מתוך שדה האומנות, וזה היכולת הזאת של נטוורקינג, התשתית הזאת של נטוורקינג בינלאומי, שאנחנו עושים אותה בכזאת טבעיות, זאת אומרת, האקסצ'יינג הזה של אומנים, האפשרות של אומנים לנסוע, אוקיי, זה יתרון, זה סוג של פריבילגיה, אוקיי? אז היא יכולה לשמש כמובן אותנו, אני אומר אותנו, אני מתכוון אומנים, מרכז אומנות וכולי, כדי לתקשר עם מרכזי אומנות אחרים וללמוד, אבל אנחנו צריכים להבין עוד פעם איך אנחנו משתמשים בבסיס הזה, כדי שהנטוורק המקומי, זאת אומרת, התפיסה שאומרת שאומן שעובד בג'סי כהן ואומן שעובד בשכונה, אני לא יודע איפה, במדריד, יכולים להרוויח מדיאלוג ביניהם ומקשר ביניהם ומנסיעות, היא טבעית לגמרי, אבל באותה מידה, גם עובדים סוציאליים בשתי השכונות האלה יכולים לעשות את זה, ומורים. וכשאתה מדבר על לייצר, כשאתה מדבר על אוצרות שיתופית, אוצרות שכל מהותה הוא לייצר את הקשרים האלה, אז כמו שעבורנו כמוסד אומנות, הקשרים האלה הם לא רק מקומיים, כך זה צריך לתפקד גם לשכונה, ובעצם אנחנו צריכים לדבר על סוג של נטוורק שהוא בין שכונתי. הוא לא בין מרכזי אומנות, אלא הוא בין שכונתי. ובעצם אלה... אלה הם היסודות שאנחנו מנסים לפעול בתוכם במה שאנחנו עושים בג'סי כהן. זה התחיל עוד לפני שעברנו, כשבעצם היינו בצד אחד של העיר והפעלנו פרויקטים שונים בתוך השכונה, כשהשאיפה תמיד הייתה להביא אומנים לפרק זמן כמה שיותר ממושך של שהות בשכונה, והתנאים המקדימים היו תמיד לא לעבוד לבד. זאת אומרת, תמיד האמנים היו מחויבים לייצר קשרים, הם לא יכלו, בעצם המטרה לא הייתה להביא אותם כדי שיהיה להם איזה סוג של סטודיו בשכונה שהם ייצרו בהם, תמיד חייבים לייצר את האינטראקציות בתוך השכונה, וככה עבדנו במשך למעלה משנתיים, ובטח ובטח אחרי שאנחנו נמצאים בשכונה, ובעצם אין יותר פרויקט ג'סי כהן, מה שיש זה המרכז נמצא בג'סי כהן, וכל מה שאנחנו עושים הוא בעצם עכשיו פעולה בתוך השכונה. אז מכיוון שהזמן... די קצר, אני ארצה לדבר דווקא על שני דברים. אחד זה פרויקט, אחד הפרויקטים הראשונים שעשינו בשכונה, זה פרויקט של אפי ואמיר, שנקרא ג'סי מבשלת. אני מציג אותו כי הוא מציג איזשהו מהלך שהוא מעניין לצורך העניין. אפי ואמיר, ממש בחודשים הראשונים של השהות שלנו שם, הציעו לנו בעצם לבוא לשכונה ולעשות פרויקט שבעצם מתעסק באושר הקולינרי של השכונה. כלומר, הם רצו לבוא לפרק זמן לשכונה, הם לא חיים בארץ, לבקש מאנשים שגרים בשכונה שיזמינו אותם למטבח, ושהם יוכלו לצלם אותם בזמן שהם מבשלים, כל דבר שהוא, מה שהם בוחרים. והם באו לשישה שבועות, וצילמו קרוב ל-40 משפחות או אנשים, וכמובן שהנושא של האוכל הוא גם, הוא עוד פעם, הוא איזשהו כלי, כי הוא נושא קל מאוד, דרכו אפשר מאוד קל להגיע לאנשים, אבל הוא נושא שמאפשר שיחה, הוא מייצר שיחה, ודרך השיחה הזאת מגיעים לסיפורים של השכונה, של הגירה וכולי. אני אראה תוך כדי זה שאני מדבר. חלום להגיע לישראל. תמיד היינו מספר דבר הגדולים. פרד, הכל זהב, הכל דבש. אתה מבין? אז תמיד היינו חלום להגיע לישראל. רק בגלל הסיפורים. שם הכל, הרצפה זהב, הכל זהב. לא חשבתי כזה שאתה צריך לעבוד ולהתפרנס. לא חשבתי ככה. עכשיו אני אומרת, תמיד יש שאלה. בקיצור, האתר הזה מלא בעצם בסרטים כאלה וגם במתכונים, זאת אומרת אפשר מכל סרט כזה לקבל מתכון מדויק, ואפשר לחפש בו ואפשר לעבור בצורה יותר אינטואיטיבית מסרט לסרט, ובעצם בזה הסתיים הפרויקט שלהם, או לפחות הממד של פרויקט האומנות בתוך הפעולה הזאת.
וזה אתר שנמצא ברשת. אבל מה שהתפתח מזה, זה שבעצם באמת ההבנה הזאת שיש סוג של עושר קולינרי בשכונה, יכול להיות מתורגם גם לדבר נוסף, וככה בעצם התחילה להתגבש סדנה שלקחה תושבים, והיא מעבירה אותם תהליך של לימוד איך לנהל עסק בקנה מידה קטן, שיכול להתפתח, אנחנו עוד לא יודעים, או לקולקטיב שכונתי שייתן שירותי קייטרינג לצורך פרנסה שלו, או לשירותים של אירוח בבית, שאנשים יערכו בבית. כלומר, הפעולה האמנותית שהניעה פה איזשהו מהלך, שכרגע הוביל למצב שבו משהו כמו 10 תושבים עוברים סדנה שאמורה לייצר להם איזשהו מקור פרנסה שמבוסס על ידע שיש להם כבר. זאת אומרת, הם בטח לא לומדים בישול, אבל הם לומדים את כל מה שצריך מסביב כדי להתארגן ולנצל את הידע שלהם לצורך סוג של פרנסה, לפחות חלקית. אז זה סוג אחד של פעולה. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם זה, אנחנו עוד פעם נחזור למאיר, ואני אדבר על זה, על הפעולה ש... האמת היא שזה מאיר וטלי. הפעולה שמאיר עשה עם השומר הצעיר בשכונה, שבעצם התבססה על הדיברות של השומר הצעיר, שהוצבו ב-46 על ידי שרגא וייל, שצייר אייר אותם בעצם, ואני לא אכנס לכל המהלך, אבל בסופו מאיר ואנשי הקן של השומר הצעיר ציירו את הדיברות על הבניין של הקן בשכונה. אבל המהלך הזה קיבל עוד איזשהו שלב שעוד פעם לא היה מתוכנן בהכרח, וזה שמאיר וטל יצרו את התערוכה בריסטולים במוזיאון בת ים, הם בעצם הזמינו את קן השומר הצעיר להיות אחד האומנים שמשתתפים בתערוכה, ובעצם אז אנשי הקן ציירו את אותו, את מה שמצויר כאן על הקן, הם ציירו בלובי של מוזיאון בת ים, מי שראה את התערוכה הזאת, והם השתתפו כאומנים בתערוכה. אז אלה שתי דוגמאות לפעולות מסוג אחד. אם יש לי עוד שתי דקות, יש. טוב, אז אני אדבר על התערוכה הקרובה שהולכת להיות אצלנו, שיקראו לה אנחנו לא לבד. אני אגיד קצת, אני פחות אכנס לפרויקטים ספציפיים, אבל היא קצת שונה, כי היא כבר לא פרויקט, היא כבר תערוכה שקורית כשהמרכז נמצא בשכונה, והמהלך שהיא מנסה לעשות הוא בעצם איזשהו סוג של תמצות של מה שאנחנו מאמינים בו. היא לוקחת 7 פרויקטים, שחמישה מהם הם פרויקטים מחול ושניים הם פרויקטים מארץ. אחד מהם זה הספרייה בגן לוינסקי, והשני זה בית סיסטם אלי. והרעיון שלה אומר שהיא מנסה לעשות תרגום בשתי רמות. אחד זה לקחת פעולה שלאו דווקא קרתה בתוך מסגרת של תערוכה, אלא היא קרתה בקרב קהילה ספציפית או בתוך מקרה ספציפי ונתנה לו מענה. ואת הפעולה הזאת שקרתה מחוץ לגלריה לצורך העניין, ולא בהכרח התנהלה רק על ידי אומנים, אנחנו מתרגמים לתערוכה, זאת אומרת מתרגמים אותה למשהו שקורה בתוך גלריה, ובמקביל ביחד עם האומנים או עם הקולקטיבים שעשו את הפעולה הזאת, אנחנו מנסים לתרגם את הפעולה הספציפית למודל שאפשר לחזור עליו. זאת אומרת, לקחת, לראות אם הידע שנצבר בתוך מקרה ספציפי, בתוך קהילה ספציפית, יכול להיות מתורגם למודל פעולה שאחר כך אפשר ליישם אותו במקומות נוספים. אז זאת אומרת, התערוכה תעבוד בשתי רמות, היא תציג מקרה בוחן של 7 הפרויקטים האלה, והיא תנסה לקחת אותם וליישם גרסה שלהם בשכונת ג'סי כהן. וכמובן שהיישום הזה אמור לייצר מודל שאולי אחר כך אפשר לעשות אותו בעוד מקומות. פקטורי כזה שמחבש למשהו. כן, או לפחות זה הניסיון, לבדוק אם זה מתאפשר. עכשיו, יש פרויקטים שעובדים ככה יותר מראש. למשל, הפרויקט הזה של קאפ, שהם קבוצה של מעצבים גרפיים ואומנים שמבוססים בברוקלין, הם עובדים על מה שנקרא ויזואליזציה של מידע שקשור בעיקר לבירוקרטיה. זאת אומרת, הם מנגישים את
תהליכים בירוקרטיים לקבוצות שאין להם את השפה, או השפה האנגלית, כלומר קבוצות של מאגרים, או השפה המשפטית, אנשים שלא בקיאים בשפת החוק, והם עושים את זה על ידי זה שהם מייצרים סוג של פוסטרים, רגע זה לא פה, הם מייצרים סוג של פוסטרים שמסבירים תהליכים, כלומר בצורה ויזואלית יותר מאשר טקסטואלית. וזה נראה משהו כזה, למשל זה פרויקט שהסביר לכל מיני אנשים שיש להם דוכנים ברחוב, איך להימנע מלקבל קנסות, כי הם צריכים גודל מסוים, מרחק מסוים משפת הכביש וכו'. אז למשל בפרויקט הזה אנחנו חיברנו אותם עם מעצב מקומי, שבזמן התערוכה יעבוד עם קבוצה של מעצבים גרפיים וסטודנטים, ויעבוד עם עמותת פעמונים, שהיא עמותה שנותנת ייעוץ כלכלי למשפחות, כדי לייצר חוברת כזאת או פוסטר בהקשר מקומי. אז זה דוגמה אחת, ואני לא אכנס עכשיו לכל אחד מהפרויקטים, אבל זה הכיוון. אני חושב שזהו. תודה. אולי זה לא שאלות, אלא גם הרהורים במידה מסוימת. אז אתחיל משי. בעצם אני לא לגמרי אולי אם ירדתי לסף דעתך בעניין הדיכוטומיה של פתולוגיה והדימוי הזה של עוצר כמיילד, כיוון שאני חושבת שגם הדיכוטומיה עצמה, גם המינוח או המשגה היא די בעייתית, שבעצם המשמעויות שנובעות מכך משאירות הרבה שאלות. וכיוון שאני דווקא מאוד מתחברת לחברות הזאת שאתה הצעת, כלומר, איתה חתמת בעצם את המצגת שלך, אבל למה פתולוגיה? כלומר, פתולוגיה מתייחסת למה שהוא מת בדרך כלל, או משהו שכלומר סיים את החיים, אפילו ספקטרום אני לא מצליחה לייצר בין פתולוגיה לבין הפעולה הזאת של מיילד. ואני גם באמת חושבת שאם אני מתחברת לאותה לידה, אז הלידה של עבודת אומנות, אני מביאה איתה משהו שבאמת צובר משמעויות, שבסופו של דבר הצברה הזאת כבר לא תלויה לא באומן ולא בעוצר הרבה פעמים. לדעת הסמנטיקה אולי קצת קיצונית, אבל השתמשתי לה בשביל להגיד מין עוצר שנותן הערות שלאחר מעשה, כלומר עבודת אומנות כבר נעשתה, הציור גמור, הסדרה גמורה, והעוצר מאיר מה הוא חושב על זה, איך זה מתייחס לעבודות קודמות, נותן מעולם שלו, לעומת עבודה שהיא בתהליך, שלעוצר יש כל הכנות לשנות שם דברים. ולמה לדעתך לעוצר, כלומר, תפקיד פעיל כל כך ביצירת עבודת אומנות? אני לא אמרתי שזה דעתי, אבל אמרתי שבתקופה הזאת שאנחנו חיים בה, עם תערוכות התזה שהעוצרים הם היוזמים שלהם, והרבה פעמים עובדים לקראתם ועושים עבודה חדשה, אז זה המקרה שבהם הם לא יכולים להתשתש, ושם התמונה הסכנה. ואז כל אחד מהעוצרים יכול להיות, כמו שאת אומרת, שזה צריך להחליט מראש של העוצר, אין שום, לא יכול להתערב בכלל בתהליך הזה. אבל מהניסיון שלי זה שאלות שעולות. לכן אני גם מעלה את זה שוב, כיוון ש... ומה לגבי עבודות שוב, כלומר, לגבי תפקיד העוצר שמתחבר לעבודות גם בלי ליצור קשר עם האומן, כלומר, בלי להתייחס אפילו לאותו מונח של חברות שאותו הזכרת, כיוון שלעבודה בכל מקרה אוטונומיה קיומית כלשהי, גם אחרי שתי תערוכות, לא יודעת שבהן היא הוצגה למשל, או אני חושבת פשוט שאם באמת נדבר על אומנות בתור אמצעי תקשורת או כמו בעניין השפה, הרי העוצר יכול להתבונן, יש כאן אין ספור אפשרויות שעוצר בכלל לא קיים ולא יוצר קשר עם אותו אומן שעובד. אז את המקום הזה הייתי רוצה להבין ממך, כלומר איפה זה מתחבר אליך? התייחסתי
למערכות יחסים שמתקיימות בין עצמם באומנים, את מדברת על איזה משהו של... מערכת יחסים שהיא לא אישית. אוקיי. שהיא באמצעות העבודה. אז אני גם מעלה את זה, אולי גם יושב על זה כפתוח, כי אני לא באמת ציפיתי לתשובה ממך. לא, אז נראה לי שבמובן הזה האוצר מתפקד כקהל, עד שבאמת יש איזשהו מפגש של מערכת יחסים, כי בתור אומן אני לא יכול לדעת מה קורה. אם הוא באמת לא נמצא במגע עם הדבר. אני כן חושב שזה מתפקידו של האוצר. כאילו, אני בעיניי אוצר טוב, הוא אוצר שיש לו תשוקה מאוד גדולה לאומנות, ודואג לראות מה קורה ולהכיר אומנות. לא יודע. להכיר את האומן, אתה אומר, לא את האומן. ובעקבות זה גם לשאוף להכיר את האומן. אני דווקא ארצה לשאול לגבי הקהילה, שזה נושא שעלה גם אצל מאיר וגם אצל אייל. הטרידתי המקום שאומנות שהופכת להיות אומנות לקהילה, נראית כמו אומנות לקהילה, והיא נראית שהיא משתנה לגמרי, ובאמת הקהל שלה הוא קהל של קהילה, כמו שאמרתם, והשאלה אם זה לא חינוך מוטעה, להגיד זה אומנות. וזה מה שהרגשתי משני הפרויקטים שהפכתם, כאילו, אני בעד לעשות דברים שמגיעים לקהילה, אבל השאלה אם אתם לא מפסידים המון מזה שכאילו, אתם משכנעים אותם במשהו שהוא בכלל לא אומנות לקהילה, אלא הוא פרויקט אחר שהוא פרויקט קהילתי בפני עצמו. אני בטוחה שזה קצת משהו שאתם שואלים את עצמכם. אני, זאת אומרת, אין הבדל. זאת אומרת, אין הבדל בעיניי. זאת אומרת, הרצון של אומנות לשמר את עצמה בתור אומנות, זה נראה לי, אני יכול להבין את החשיבות של אנשים שהרצון שלהם שהאומנות תהיה אומנות. אבל אתה עושה להם תערוכה, אתה מכניס את האנשים האלה לפרקטיקה של תערוכה, אתה מכניס אותם, אתה אומר, אני עושה להם פתיחה, אני יוצא להם קהילה של אומנות, אתה מכניס את אותו פעולה, לא משנה מה שהאנשים האלה עושים, לתוך פרקטיקה של דיספליי של עולם אומנות, אתה עושה בדיוק ההפך. אני משתמש בזה, אבל אני משתמש בזה מתוך צורך שהקהילה רצתה. הקהילה רצתה להיות בפרקטיקה הזאת של... כן, האומנים שאני עבדתי איתם, כן, הם רצו את הפתיחה, הם רצו את התערוכה. ואני רק הייתי השופר שאפשר את זה. אני אפשרתי לדבר הזה לקרות. זאת אומרת, אני לא הגעתי ואני אמרתי, אני עושה לך תערוכה. עבדתי עם האנשים, הבנתי, פתאום אמרתי, וואלה, יש צורך כזה. אני, יחד עם המרכז, יש לי את היכולת לתת את הבמה הזאת. זאת אומרת, לא באתי וקפיתי, אמרתי, עכשיו אני רוצה לעשות כאן תערוכת אמנות, אני עכשיו רוצה לייצר כאן סצנה של אמנות. עכשיו כשאני מספר את הדברים האלה, אז בדיעבד זה נשמע, אוקיי, ייצרתי כאן משהו. אבל כשאני הגעתי, הייתי בסך הכל כלי שאפשר לדבר הזה לקרות. כן, אני רוצה... אני רגע... לא, אבל אני חושבת, אתה רוצה לשמוע את אייל עונה על השאלה הזאת, וגם הייתי רוצה לחשוב על המודל של... שני המודלים של ג'סי קוואן ושל מרכז אמנות. דיגיטלית בחולון הקודם, כמקום שהיה לכאורה אליטיסטי, אבל הוא תפקד כמקום בינלאומי. אז בואו נראה, זה שאלות כמו שאמרת, הן מטרידות אותנו והן נכונות. קודם כל, אחד מה... אני דווקא אתחיל יותר מהשאלה השנייה, אחד מהדברים המרכזיים הם באמת הניסיון לייצר רצף. זאת אומרת, לא להגיד, היה מרכז אומנות דיגיטלית עד שעברנו ג'סי קוואן, עכשיו יש מרכז אומנות דיגיטלית אחר. כי, והנתק הזה נובע משני דברים. אחד, הוא נובע מזה שבו נאמר, כשאיפה שהיינו קודם, היינו מנותקים מהשכונה, נגיד, לא היה לנו בכלל קהל מקומי, ועכשיו אנחנו נמצאים במרכז אומנות שיש לו הרבה קהל מקומי, אוקיי? וגם בגלל, וזה כבר שייך עיוותים המובנים של, שהם לא קשורים לעולם האמנות, הם קשורים לחברה הישראלית, שקודם אנחנו זוהינו כמרכז לאמנות מאוד פוליטי, ועכשיו אנחנו זוהים כמרכז לאמנות מאוד חברתי. כאילו ששני הנושאים האלה הם נושאים שבכלל אפשר להפריד אותם. זאת אומרת, בעיניי חלק מהעניין הוא להסביר איך פעולה כמו שעשינו בעבר, כמו Liminal Spaces, נגיד, פרויקט שעשינו עם האגודה הפלסטינית לאמנות עכשווית, ומה שאנחנו עושים בג'סי קוהן זה אותה פעולה, כי היא מתעסקת באותם, יש לה אותם מטרות של יצירת קהילה ושל יצירת קשרים ושל, והכוח
שמולו אתה עובד, אוקיי? הוא אותו, זה, המקור הוא אותו מקור. אז זה ברמה אחת. עכשיו, ברמה של האומנות, השיפט בתוכנית התערוכות שלנו הוא לא כזה גדול. זאת אומרת, התערוכות שהיו במבנה הקודם ימשיכו להיות בירמיהו, ימשיכו להיות בג'סי כהן. יש אולי דרכים חדשות שבהם צריך להציג אותם, או לתווך אותם, או לדבר עליהם, אבל המטרה היא, לא, אנחנו לא עברנו איזה 180 מעלות של שינוי, אוקיי? יש עוד תהליכים חדשים של עוצרות, שהם תהליכים שקשורים בכלל לעבודה בתוך השכונה, שאנחנו צריכים ללמוד אותם, כי כשאתה מציג תערוכות ממה שהוצגו אצלנו בעבר, אוקיי? ואתה מציג אותם בג'סי כהן, כשיש לך קהל מקומי, אתה צריך לפעול אחרת. אבל זה לא אומר שאנחנו עושים משהו אחר, זה לא אומר שאנחנו פחות בינלאומיים. זאת אומרת, מה שהזכרתי פה, החיבור למרכזי אומנות אחרים והנטוורקינג הזה הוא דבר אמיתי שקורה. זאת אומרת, אנחנו, התפיסה של מה שאנחנו עושים בג'סי כהן היא כל הזמן להיות מסוגלים לתקשר את זה החוצה. אז אני חושב שהפער כאן הוא יותר פער של תיווך מאשר פער אמיתי בתוכן. יש שינויים, אבל זה לא מהפכה. עכשיו, בעניין הפעולה מול קהילה ונגיד סביב התערוכות של מאיר, אז באמת, אני חושב שכמו שהפעולה בפרויקט של מאיר הייתה בעצם גילוי של קהילה אומנותית שקיימת בשכונה, וזה לא המצאה של המאפס. השכונה הזאת יש לה מסורת מאוד מאוד ארוכה של פעילות תרבותית, של אקטיביזם וכולי. זה פשוט להתחבר למסורת הזאת. ובאותו אופן שמאיר עשה את זה סביב התערוכות האלה, כל מה שאנחנו רואים את עצמנו עושים בשכונה הוא זה. אוקיי? הוא לייצר קהילה אומנותית בתוך השכונה. עכשיו, זה לא אומר שהקהילה, התוכן שהיא צופה בו הוא רק תוכן שמיוצר בתוך השכונה, זה ממש לא מה שזה אומר. זה אחד מהדברים. אני חושב שאחד הדברים שאני שם אליהם לב עכשיו, זה באמת העניין של, כשאני מציג כרגע את התערוכה שלי במרכז לאומנות דיגיטלי בג'סי כהן, אז כשבאים וחווים את התערוכה ואת כל התהליכים של התערוכה והדברים האלה קורים בתוך השכונה, אז הקונטקסט שזה שהמרכז עצמו נמצא בתוך השכונה והתערוכה היא בתוך השכונה ואפשר לחוות את זה בתוך השכונה, ותן לזה בעצם את הנקודות התייחסות שהן מאוד בעיניי יותר עוזרות לעבודה. אבל אחד הדברים שאני מבין שהוא מאוד קשה, כרגע לי הוא מאוד קשה, זה היה של מה שקורה לעבודה הזאת כשהיא יוצאת החוצה, כי הולכים פרגמנט ממנה, ואני מוציא אותה החוצה אל הקהל, והקהל לא מבין בעצם את כל המהלך הכלי, והוא לא ראה את הכל. ואז עולים שאלות, כמו השאלות של מעיין, והשאלות של רותי, שמצד אחד מעורות בעניין של רגע, אבל לא ראיתם את הכל. זאת אומרת, אז איך את... ואני לא יודע, אין לי באמת תשובה לגבי הדבר הזה. אין לי באמת תשובה לגבי הדבר הזה. אני רק יודע שלא הייתי מסוגל להציג את הפרויקטים האלה במקומות אחרים. בגלל שברגע שאני מציג אומן שעבדתי איתו בג'סי כהן, מחוץ לג'סי כהן, ועם הסרט שלו, אז יכול להתאפס בתור סוג של היקסבות מאקזוטיקה, יכול להתאפס בתור המון המון דברים, שלא רציתי שיקרו, בגלל זה הוצג בחלל הספציפי הזה. בעיניי כרגע, השאלה שלי עולה מתוך השיחה הקצרה הזאת, זה באמת האם זה נכון בכלל לנסות ולהוציא את הדברים האלה החוצה, ולייצג אותם בכל מחוץ לקונטקסט שלו. פשוט קודם כל אני מתנצלת כי אנחנו צריכות ממש ללכת ואני רואה מצטערת על זה כי השיחה הזאת רואה מעניינת אותי ואני רוצה להגיד שאני חושבת שיש פה איזושהי בעיה שהיא עקרונית שהיא לא בעיה שהיא נוגעת לכם ושהיא בעיה עקרונית שנוצר איזשהו מצב שאומנות שהייתה אמורה להיות דבר שכביכול כל אחד יכול להבין היא לא דבר שכל אחד יכול להבין. עכשיו יש כל מיני דרכים להתמודד בעצם עם המחשבה הזו, אבל המחשבה הזו לא יכולה להישאר ברמה שלא לקחת בחשבון שיש משהו שנקרא אומנות שנדרש בשבילו איזשהו ידע קודם בשביל להבין אותו, ונדרש בשבילו איזשהם תנאים מסוימים כדי להיות מסוגל להבין את מה שקורה במוזיאון, ומצד שני יש קהל. עכשיו השאלה היא איך בעצם מגשרים על שני הדברים האלה, לא יכולה לקבל תשובות שכמעט מזכירות באיזשהו אופן מאה ה-19.
כלומר, המילה הזאת אוניברסליות, כן, בשם האוניברסליות נעשה הקולוניאליזם, כן? הקולוניאליזם בא בעצם לייצר, כן? עולם אוניברסלי, כן? בדרך זה הוא מחק עשרות תרבויות, ואותו קולוניאליזם הוא גם זה שבמאה ה-19 הלך לאותם אזורים שבהם יש שבטים, כן? והתייחס השבטים האלה כאיזשהו סוג של מי שמייצרים ידע מקומי, כן? ידע מקומי, הציג את הידע המקומי הזה, כן? אני רוצה להשאיר אותם בקולוניאליזם. לא, אני רוצה שכולנו, אני רוצה שכולנו נזכור. לא, אתה עושה כאן הסתה מאוד מסוכנת, מה העניין? לא, אם זה מה שאם זה מה שתרשו דבריי, אז אני כנראה לא הסברת את זה נכון. רגע, תנו לי דקה אחת רק לסיים את הרעיון הטלי, כי פשוט קטעת לי את חוט המחשבה, כן? עכשיו, כי את הרחקת לכת. אני לא הרחקתי לכת, אני חושבת שלא סתם... את עושה להם דמגוגיה שהיא לא... אני לא עושה להם דמגוגיה, אני פתחתי את מה שאני אומרת. בסדר. פתחתי את מה שאני אומרת, וזה חשוב לי להגיד את זה. פתחתי את מה שאני אומרת. הם כבר יוצאים מעמדה פוסט-קולוניאלית. כסוג השאלות שאני שואלת, אני אמרתי, זה לא מה שאני... זה גם שאלו אותנו בגינת לוינסקי, אם אנחנו לא באים כפטרונים לגן ומביאים להם ספרים כדי שהם יהיו אינטליגנטים. זה בדיוק סוג הוויכוח הזה, כן? שבאת... רגע, אני חייבת מה? זו פעולה, אנחנו חשבנו שזו פעולה אמנותית. אבל מה כל הזמן הקדושה הזאת לגבי פעולה אמנותית? למה כל הזמן הקדושה הזאת היא שהאמנות היא נפרדת והיא משהו שהוא נפרד? קודם כל, יש פה איזה פעולה אמנותית. לא, יש פה, יש פה. אפשר לתת כמה שאלות. מה, איך תציג את זה? מה פתאום? לא, ממש לא. ממש לא. אני חושב שיש איזה משהו לא ברור. אני חושב שיש משהו לא ברור. שנייה, אני אסגר את הדברים. את הרקע הזה, וצריך להכיר בזה שיש פער נורא גדול היום בין מה שהיא אומנות תחשבית, האופן שבו היא נצרכת, לבין הקהל. למה זה קרה, כל השאלות האלה, כן, זה שאלות ששווה... זה בדיוק אנחנו עובדים. זה לא שאלה עכשיו, זה שאלה של 100 שנה. לא, רגע, שנייה, טלי, אני חושב שבבסיס נכון. השאלה, העניין הזה של לבוא דווקא מתוך השדה של אומנות תחשבית ולדבר או להתיימר להיות מעורב בקהילה ולעשות שינוי וכולי, כל הדברים שאנחנו רואים. את צודקת, זאת אומרת, יש כאן פער מאוד גדול, כי יש כאן פער של שפה מאוד מאוד גדול. על זה אין ויכוח. והשאלה, מה עושים עם הדבר הזה, התשובות שאנחנו נותנים להם הן בין היתר במקום הזה של ההבנה, שאתה לא יכול לעבוד לזה. זאת אומרת, אם אתה מקבל את הנחת הבסיס שאתה רוצה, כאילו, שזה מעניין אותך, כן להיות מעורב, אוקיי? שאתה מאמין באומנות שהיא, אנחנו אומרים, כל מיני אומרים את זה, אם היא לא משנה, היא לפחות לוקחת חלק במציאות שקורית מסביבה. לא כולם חייבים, זאת אומרת, לא כולם עושים את זה, אבל אנחנו עושים את זה. התנאי בעינינו, הבסיס, הוא להבין שאתה אף פעם לא עובד לבד. ועכשיו, המשמעות של הדבר הזה היא שהשפה האומנותית והכלים האומנותיים והכל, הכל נפתח באיזשהו אופן לדיון. עכשיו, זה לא אומר שאתה פורץ הכל ומוותר על הכל ואתה אומר, אוקיי, אני כלי ריק. לא, אבל זה אומר שזה פתוח למסע ומתן, זה פתוח לדיאלוג עם דיסציפלינות שהן מחוץ לאומנות. זה רמה אחת. עכשיו, בעניין העניין של האוניברסליזם, אז אני רק אחדד את הנקודה. כל מה שניסיתי להגיד זה שאני חושב שהעבודה המקומית, אוקיי, היא שהיא נתפסת ככזאת, שהיא נתפסת כמתעסקת בדברים נורא נורא ספציפיים, היא בסופו של דבר מקרה בוחן אחד של תופעות שהן גלובליות. בגלל שאנחנו חיים בעולם שמושפע מתהליכים גלובליים, ולכן יש טעם ברמה של הפרקטיקה לייצר את הנטוורק הזה עם שכונות אחרות ועם גופי אומנות שעובדים בהם, מכיוון שהעיסוק הוא בסופו של דבר בתופעות דומות, ואתה יכול ללמוד. עכשיו, זה משהו ש... עוד פעם, בעניין הזה של ההיסטוריה של המרכז, זה משהו שתמיד עשינו. זאת אומרת, כשהתחלנו, כשהמרכז היה בשנים הראשונות שלו,
והתחלנו לעבוד, אז אמרנו, אוקיי, אנחנו מחפשים לעבוד, לייצר נטוורק עם מקומות שיש להם דמיון למה שקורה בישראל, מקומות של מלחמה, של מתח, וכל הגישה, המרכז, מי שקצת מכיר מה שעשינו בשנים הראשונות, היה ללכת למקומות כמו הבלקן, מזרח אירופה לשעבר, כי שם הרגשנו שיש לנו את הקווי דמיון האלה, שאנחנו יכולים ללמוד איך אומנים עובדים בסיטואציות האלה. זה בדיוק אותו סוג של היגיון. שאלה לאייל, אבל קודם הערה. דיברת על שפת אומנות עכשווית, ובעצם שפעולה שעושים בג'סי כהן היא כביכול מנותקת. המושג של social engaged art קיים בערך 40 שנה, הוא חלק של שפת אומנות עכשווית, בדיוק כמו קוביה לבנה וכל השאר. השאלה, דיברת על קלאש של ציפיות. כשאתה מגיע לשם יש ציפיות שלך כאומן, ציפיות של קהילה, ציפיות של עירייה. אתה יכול להרחיב קצת איך מטפלים בקלאש הזה, מה אתם עושים? אני חושב שהוא קודם כל היה יותר קריטי, כי כשנכנסנו לעבוד בשכונה, הכוונה המקורית הייתה לעבוד שנתיים ולצאת. זאת אומרת, אף אחד לא ידע שזה יתפתח למהלך שבסופו של דבר נעבור לשכונה. זה היה אמור להיות פרויקט של שנתיים, וכשצריך לייצר משהו במהלך שנתיים, אז פרק הזמן לייצר את הדיאלוג הזה ואת הגישור על הפערים הוא כמובן הרבה יותר לחוץ. היום זה נמצא שם, אבל זה פחות קריטי, והדרך להתמודד עם זה היא באמת דרך המפגשים, הדיאלוג הכמעט יומיומי והמפגשים האלה שאנחנו עושים כל הזמן. תשמעו, אני יכול לתת לזה דוגמה, זה לא יהיה דבר מפתיע, נגיד, כשנכנסנו לשכונה, אז אחד הדברים הראשונים שעשינו, זה עשינו איזה יומיים, עשינו בקיץ, ב-2010, סדרה של הופעות של מוזיקה, כי אמרנו, אוקיי, זה פרויקט קצר, אנחנו רוצים שיראו שאנחנו פה, והרבה מאוד מהפרויקטים הם תהליכיים מאוד, ולא רואים אותם, אמרנו, אוקיי, נעשה איזה סוג של מסיבות רחוב כאלה והכל. וזה לא הצליח. זאת אומרת, למעט פעם אחת, ערב אחד שהיה מוצלח, בסופו של דבר זה היה די כישלון, זה לא עניין אף אחד ולא. והדרישה הייתה, נגיד דרך המרכז הקהילתי וכאלה, זה להביא מוזיקאים אחרים ולהביא משהו להפעלות לילדים, אוקיי? שזה דרישה לגיטימית, אבל אז אתה מנהל את השיחה ואתה אומר, איך אני מתמודד עם זה? זאת אומרת, אתה צריך להבין שנגיד היתרון היחסי שלי הוא לא בלהביא את הדברים האלה, לא צריך אותי בשכונה בשביל שאני אביא את סוג התוכן הזה, אוקיי? אבל זה בדיוק העניין הזה, אתה בא לשכונה כדי לעבוד עם, נגיד, העובדים הסוציאליים, לא במקומם. זה מסע ומתן מאוד מאוד עדין. אתה לא יכול להחליף אף אחד מהפונקציות אחרות. אתה יכול לעשות, להיות רק פרויקט אומנות, אוקיי? אבל אתה צריך לדעת לעבוד עם כל הגורמים האחרים. אני חושב שזה גם יותר עניין של, זה כמו העניין הזה עם סצנת האומנות הזאת שנוצרה. העניין הזה היה נמצא כאן, כל הדברים האלה היו כאן לפניי. כל הדברים האלה בתוך השכונה היו כאן לפניי. האומנים האלה עבדו כאן לפניי, העובדים הסוציאליים עבדו כאן לפניי. אני בעצם גם כשהגעתי, אז אמרתי לעצמי, כשמגיעים לשכונה, אז הנקודת מבט היא נקודת מבט מסוימת. אני יש לי לנקודת מבט שלי, כי גם גדלתי בשכונה שהיא מאוד זהה לשכונה הזאת. גם יש לי חלק מהמשפחה שלי שחיה עדיין בתוך השכונה, אז כשהגעתי לשכונה, אז פחות הוקסמתי מדברים שאנשים אחרים מוקסמים כשהם מגיעים לשכונה מאזורים אחרים בארץ. ונורא היה לי חשוב, ויש מקום לתת סוג של אור או להראות דווקא את הדברים שקורים בשכונה שנעשים בה. זאת אומרת, אני חשבתי שאני אקטיביסט, באתי וראיתי שיש אנשים שעושים את הפעולות האלה בדרכים אחרות, כמו גדליה שמלמד, או יש את עמוס שפתח לעצמו שם בית תחום. מה, נגיד, סליחה שאני רוצה אותך, אבל המהלך עם השומר הצעיר, בפתיחה של התערוכה של מאיר אצלנו, היה טקס שהשומר הצעיר העניק לו חולצה, אוקיי? כי זה סוג של סיום של המהלך. ואז מי שהייתה עמדה בראש הקן דיברה, ואחד הדברים המינים שהיא אמרה זה שהיא הבינה שמה שהם עושים ומה שמאיר עושים זה אותה פעולה רק בכלים אחרים. זאת אומרת, ההבנה הזאת שכן, יש כאן איזושהי שותפות במטרות ולכל אחד יש את הכלים שלו וצריך למצוא את הדרכים לייצר את החיבורים ביניהם. רק שאלה אחרונה, אולי קצת הערה למעיין, שבאמת אני, אם לא הבנתי נכון אז, או ש... נראה לי שאולי יש פה איזשהו צורך בעברה. כי את כשדיברת, דיברת על פריצה של גבולות, על ביטול של היררכיות, על שינוי של מנעד הרגשות והדיספוזיציות. ובעצם בעמדה שאת מייצגת כאן בדיון, זה נשמע שדווקא את מייצרת גבול,
או מאוד מגוננת על איזשהו גבול. ואני רוצה להגיד שיש משהו בלקח שלמדנו מהקולוניאליזם שיוצר אצלנו אולי איזושהי חרדת קולוניאליזם, שחס וחלילה לא נהיה קולוניאליסטים, שחס וחלילה לא נהיה פטרנליסטים, ולפעמים התוצאה היא אז לא נדבר עם האחר, כדי לא למצוא את עצמנו בתוך הסיטואציה הזאת. ואני חושבת שהדרך היחידה כן לפרוץ את הגבולות האלה היא לייצר איזשהו דיאלוג שהוא דיאלוג מכבד, ושהוא דיאלוג שכן מנסה לאפשר לדברים האלה לקרות ולראות איך הם עובדים ביחד. ולדעתי היו פה דוגמאות נפלאות של הדבר הזה. זאת אומרת, לבוא מבחוץ ולהגיד, אבל זה נראה לי כמו מתנס, זה דווקא המקום השיפוטי, וזה המקום שלא מאפשר דיאלוג. אני כל הדיון הזה שבעיניי הוא גם מרתק, אני גם כל הזמן מנסה לעשות איזשהו זום אאוט, ואני עוברת ככה בין המחשבה שהדיון הזה מדבר בעצם על טשטוש הגבולות וחידוד הגבולות, שזה בעצם כל הזמן הדיון כבר הרבה שנים, בוא נגיד שהרי המילה עוצר כיוצר היא עתיקת יומין וכולי וכולי, ואני חושבת שדווקא את הקתרזיס שלי קיבלתי בהרצאה של אייל, שבאמת הרגשתי שיש פה איזשהו משהו שאומר משהו חדש על האוצרות, לפחות בחוויה שלי. אני מאוד מתחברת גם לדברים שאמרת ביחס לדברים שמעיין אמרה. אני חושבת שאחד הדברים שאני אקח מפה בזכות ההרצאה הזאת, שאני גם חושבת שהייתה טובה כמסכמת, לפחות מבחינתי, היא הפרטנרשיפ הזה והשיתוף פעולה הוא משהו חדש מבחינתי שנכנס למשוואה הזאת של לקטגוריה הזאת של אוצרות, וגם מה אני עושה עם המנדט הזה, עם המנדט האוצרותי בעצם שניתן לי, ואחר כך גם מה אני שואל על התוצאה, שזה בעצם מה שמעיין עשתה, אבל אני קראתי את זה כמשהו שהוא מאוד מאוד מקובע בקטגוריות ידועות ושכבר עבד עליהן הקלח מבחינתי. ובאמת הרגשתי שפה יש איזשהו פתח גם לראות מה עושים עם המנדט הזה שנקרא אוצרות וגם מה שואלים על התוצאה. בעצם הפתיחה הזאת היא מה שאני לפחות לוקחת מהדיון הזה. אני חושב רק שאלה אחת, האם עבודות שהצגת במרכז בחולון לא תציג בג'אזי קוין, כי זה לא יתאים לקהל הזה, ואם תצנזר עבודות כי זה יותר מדי, אפילו נגיד עבודה שלי שמצגת שם, ואני מצטער שבכל מקרה הוסיף, כי אני ממש ניסיתי להתקשר ככה, זה היה פטרוניסטית, אבל אני רוצה להסביר את זה. לא, לא, התשובה היא חד משמעית. כלומר, איפה הרובד של ביקורתיות או התבוננות? אני רוצה שאני אקשר את הדברים יפנו אליי, זה נורא חשוב. אבל למה זה לא בסדר אם כן? למה זה לא בסדר אם כן? לא, אבל אני רוצה להגיד שהעובד של הביקורתיות. את משתמשת את זה. רותי, את יכולה אבל שנייה שמעיין תענה על השאלה שהופנתה עליה? תודה. אוקיי, קודם כל, אני ממש שמחה על ההערות שלכם, ואני חושבת שההערות שלכם הן נורא חשובות, כי אחרת הדברים שלי נשארים לא ברורים. וטלי, באמת, הקטיעה הזאת היא ככה הוציאה את הדברים שלי מרצף. אני חושבת שקודם כל, בשביל לרצות להרחיב את הגבולות, אתה צריך להבין איפה הגבולות האלה עוברים. ואני חושבת שהתשובה, כן? וזה מה שניסיתי, ניסיתי לפתוח את בדברים שלי, שאלה לכולנו, כן? השאלה היא, האם דיאלוגיות או בסוג המחשבה המאוד ישירה, כן? על איך אפשר לייצר מחשבה מורכבת יותר, כן? על הפער הזה שנוצר בין אומנות לבין קהילה, האם התשובה היא אחד להטיל על הקהילה איזשהו מודל של אומנות, כן? או ההפך. כלומר, השאלות שלי הן הרבה יותר מורכבות, כן? ואני חושבת שכדי להבין איפה הגבול עובר, אתה חייב להבין איפה הגבול הזה. והגבול הזה הוא לא תמיד איפה שאתה חושב, כן? הדבר הראשון שאתה חושב על... הגבול הזה מזיל, הוא דינמי. נכון, נכון. אנחנו מקבעים אותו. אבל זה לא סתם שעכשיו אנשים מג'סי קוין, ובואו, ואני נורא שמחה שאת רוצה סוף טוב והוליוודי, אבל בואו ניקח עכשיו אנשים מג'סי קוין למוזיאון תל אביב. לא, אבל זה חשוב לי. בואו. אבל זה לא חובה. רגע, לא, אבל אני אומרת, אני לא אומרת לכם, אל תתגונן, זה לא משהו שהוא... לא, אבל זה המשך של השאלה של רותי. אפנה לכם, לא נסיים לנו. השאלה שלי, האם קהילה, שעכשיו תקחי אותה למוזיאון, כן? לצורך העניין. האם היא, בוודאי שהעבודות האלה יהיו נגישות אליה כמו למי שיש ידע מוקדם? לא. אני רוצה לשאול, איפה מתחיל הרגע הזה שזה קורה? וזה כל השאלה שלי, זה לא כל דיאלוג. בכל דיאלוג בין שני אנשים. אני אמרתי דברים. בכל דיאלוג בין שני אנשים נדרש תיווך מסוים. וסוג התיווך וסוג התקשורת נבנה לפי הדיאלוג, לפי מי אתה נמצא מולו. ואם אייל למר... חבר'ה, הדברים שלי...
נתקעת בפחד שאם אנחנו עושים עבודות, אם יש חלל אמנות בקהילה, אז אולי יציג אמנות מסוימת, כי אנחנו מכינים את העבודות האלה למען הקהילה. זה לא המקרה. אבל אני רוצה להגן על האופציה הזאת. שנייה, אני רוצה להגן על האופציה הזאת. סליחה, אם אתה מדבר עם אנשים מסוימים, זה הגיוני שתציג להם דברים מסוימים, וכשאתה מדבר עם אנשים אחרים, תציג להם דברים אחרים. כמו שתערוכה בארץ לא תראה כמו תערוכה בחו"ל, ותערוכה בחיפה אולי לא תראה כמו תערוכה בתל אביב, זה בסדר. אין שום בעיה עם הדבר הזה, אין שום בעיה עם לחשוב מי האנשים שהולכים לראות את התערוכה ולנסות לנהל איתם דיאלוג אינטליגנטי. והמבחן הוא מבחן הרצינות. או שאתה רוצה לשאול שאלות מסוימות, כי זה מה שמעניין אותך לשאול. אם אני עובדת בשביל לרצות את הקהל, או אני רוצה לעשות מה שאני רוצה לעשות. אבל יש אחרי אופציות ביניים. אבל זה שאלה בכלל לא קשור. אבל זה בכלל לא דיאלוג, את מדברת על שני אנשים. אני לא בכלל כאמנית, אני אומרת לך שאני לא חושבת לא לעשות רב מכר, ולא לעשות עבודה שמובלת. נראה לי שאנחנו יצאנו פה דווקא כמה מודלים לשאלה של רותי או לשתי הקצוות האלה שהצבת. נראה לי שהיו כמה מודלים וכמה תשובות. אז אפשר להגיד עוד משהו אחד, פשוט... עוד משהו אחד, ואז אנחנו נסיים ותוכלו לריב. אני חושב שהנקודה הזאת של ביקורתיות ושל הערכה של המהלכים וכולי היא סופר חשובה כדי לבדוק. זאת אומרת, כשאתה עושה כאלה מהלכים, אתה צריך לבדוק, כאילו אתה צריך כל הזמן לבדוק את עצמך. אני רק מבקש להציע את האפשרות שגם הדבר הזה לא יהיה דיון פנים אומנותי. זאת אומרת שכשהוא נעשה, כשאתה עושה פעולה בקהילה, ואתה רוצה לבדוק את האפקט שלה, אתה לא יכול אחר כך לחזור חזרה לתוך השדה האומנותי ולשבת, לעשות דיון פנים אומנותי לדבר הזה, ולכן צריך להבין את זה. עכשיו, כל מה שאני אני אומר שכשאתה צריך לקבל, כאילו השכונה לצורך העניין, ומי שלא תהיה הקהילה, צריך להיות מעורב גם בתהליכים האלה. זה לא תהליכים נפרדים. וכל מה שאני אומר, אוקיי, לא בא לסתור את העובדה, כי זה מהלך מורכב שכולל כמה כיוונים. הוא לא בא לסתור את האפשרות שבחללי תצוגה החדשים שלנו תהיה תערוכה, יכולה להיות תערוכה, שלצורך העניין, סתם אנחנו נקרים את זה כדוגמה, הייתה בחלל הקודם. אין לזה שום סתירה בדבר הזה. כל מה שאני אומר זה שיש לנו צורך לקחת בחשבון שהמעבר יצר לנו קהלים חדשים, שלא היו לנו קודם. זה לא אומר שאתה מייצר תוכן בהכרח שהוא ייחודי לקהל הזה ואתה מזניח קהל אחר. לא, אתה רק צריך לייצר את האפשרות לקהל החדש להבין את מה שאתה עושה. וזה אני בעד. אוקיי, כולנו בעד. אז אני רוצה להודות כמובן לכל הדוברים ראשית, תודה רבה, טלי תמיר, תודה, כמובן למיכל ודנה שעזרו לי מאוד, תודה, ולאחל לסטודנטים שלנו חופשה נעימה, כי זה השיעור האחרון של הסמסטר, תודה.